באתי לדבר על מודל של פסוק, את הסימון של מודל נסמן ב-M, ואני אומר שמודל מסוים מקיים פסוק, אז אני אומר ש-M של הפסוק נגיד פי שווה true, או ש-M הוא מודל של פי. זה אומר שהמודל M מקיים את פי. עכשיו, מה זה אומר מודל שמקיים? נגיד פי זה איזשהו פסוק שבנוי מ-P עם Q, אוקיי? אז מודל זה ערכי האמת של האלמנטים של הפסוק שמקיימים את הפסוק ומביאים לו ערך true. זאת אומרת שנגיד מודל הפסוק פי פה הוא true. אז m של true עבור p זה true, עבור q זה true, הם מודלים לפי. למשל, לא p ולא q, אז המודל הפעם הוא false, כי רק אם נשים false ו-false, אז נקבל ערך אמת. המודל הוא הערכים לאלמנטים של הפסוק, כלומר המודל הוא false על p ו-q. המודל פה הוא p, הוא true ו-true לאלמנטים. לכן, למשל, אם אני אעשה לא p וגם q וגם נגיד לא t, אז המודל הוא false, true, false. זה מודל שמקיים. עכשיו, רק כדי שנבין, נגיד p או q, אז המודל, יש כמה מודלים. מודל אחד זה למשל true ו-true, מן הסתם זה יקיים. מודל נוסף זה מודל אחד. עוד מודל, אז אני יכול לכתוב m1, הוא מקיים את p. עוד מודל יכול להיות נגיד false ו-true, נכון? false עבור p ו-true עבור q, הוא גם מקיים, כי זה o. אז m2 מקיים את p, כלומר הוא מקבל ערך אמת. עוד משהו שהייתי יכול לעשות מן סתם, m3 זה נגיד true-false. עכשיו, יש מודלים שגם לא מקיימים. למשל, אם הייתי שם פה false-false עבור הפסוק p, אז נגיד נעשה m4, false-false, הוא לא מקיים את פי. אז M4 מסמנים את זה שהוא לא מקיים את פי. ככה מסמנים מודל שלא מקיים פסוק. אז אם נסכם את זה, מודל זה אחרי האמת שנותנים לאלמנטים בתוך הפסוק, שאם המודל מקיים את הפסוק, אז הערכים שהם המודל יביאו סך הכל ערך אמת לכל הפסוק. ואז זה נקרא מודל של הפסוק, ומסמנים את זה ככה וככה. יש מודלים שלא מקיימים את הפסוק, ואז אפשר לסמן את זה שהמודל לא מקיים את הפסוק. יכולים להיות כמה מודלים שיקיימו את הפסוק, כמו שראיתם כאן. זה מודל לפסוק בלוגיקה. תודה רבה לכם, אני מקווה אולי שחוות או משהו, אבל זה היה להתעסק בעניין הזה של מודלים, של פסוקים. תודה רבה לכם, וזה הכל.